נשנה קצת את הפתיח. בפרק הזה נדבר על שירות, שירות בארגון, שירות בניהול, על שירות בפנים, החוצה בארגון. אבל לפני הכל, הפתיח. אז אנחנו בפרק נוסף של פודקאסט, שהפודקאסט שלנו, פודקאסט סטארט-אפ דאון. למאזינים החדשים נאמר שהפודקאסט עוסק בניהול ומנהיגות בחברות ובארגונים. בפרקים אנחנו מעלים סוגיות ניהוליות וארגוניות שצפות מהתהליכים שלנו, עם מנהלים ומנהלות באותם ארגונים, שאימצו את ניהול בשיטתיים, ניהול לפי ערכים. אנחנו נשמח שמי שמוצא את התוכן של הפרק הזה כמרחיב דעת, שיפיץ, שישתף, שיעביר זאת הלאה. זיו, אתה רוצה להזכיר את הפינה שלנו? קודם כל בוקר טוב. בוקר אור, סליחה. כן, אנחנו נזכיר את פינת עונים בזמן, אנחנו מקבלים עוד ועוד שאלות, וגם אנחנו בקרוב נקליט פרק על תשובות לשאלות האלה. נכון. הפינה הזאת זה פינה שבעצם אתם פונים אלינו, ואנחנו מחויבים לענות עד 48 שעות. אגב, ענינו לכולם כמובן, שברור שענינו וניסינו לסייע במה שאפשר, כמובן במענה של מייל ולא מעבר לזה, עם חלק מהאנשים גם שוחחנו, אבל בגדול, גם עכשיו שאנחנו נקליט את הפרק, זה יהיה בעילום שם, זאת אומרת שאנחנו מבקשים את השם והחברה, שזה לא יהיה מה, אם מישהו רוצה לשלוח את השאלה בלי שם וחברה, אנחנו נכון. זורמים על זה גם. נכון. המיילים שלנו נמצאים בביו של הפרק, מי שרוצה מוזמן לשלוח. מעולה. אז היום נדבר על... על כמו שהתחלת, אמרת בוקר טוב, על שירות, על איך מתחילים את הדבר הזה בכלל, מה זה אומר שירות בארגון, מה אני צריך לתת שירות? כן, אז בוא ניתן איזה אינטרו ככה כדי לפקס אותנו באמת על הנושא הזה. בעצם הנושא של שירות, המונח שירות, זה מונח מאוד רחב, אנחנו מכירים אותו, הרבה פעמים מתקשר לנו לנושא של שירות לקוחות, נכון? לקוחות של החברה, אז צריכים לתת להם שירות. לא משנה אם אנחנו חברת, לא יודע, מלונות, או חברת הייטק, זאת אומרת, הלקוח הוא נתפס הגורם שאליו נותנים את השירות, ולא בינינו. נכון, וככה גם אנחנו שמים לב, ראינו את זה, וזה אחד הדברים שגם דיברנו עליהם וגרמו להקלטה של הפרק הזה. שמנו לב ש90% בערך מההכשרות שקשורות לעולם השירות, הם דווקא שירות חיצוני ללקוחות. חוץ ארגון. חוץ ארגוני, בדיוק. שירות, מחירות, לקוחות, איך אנחנו משפרים, customer success, איך אנחנו משפרים את כל הנושא הזה של ה-customer interface. אבל שכחנו, ואולי לא שמנו לב, ששירות, ואנחנו נדבר על זה גם עכשיו ונרחיב על זה, זה דבר שהוא בא לידי ביטוי בכל מקום. יותר מזה, ההתייחסות שלנו פנימה כאל נותני שירות בין המחלקות, יכול להביא לתפוקות הרבה יותר גבוהות, עוד יותר ממה שאנחנו יודעים לתת כשירות, שהוא סוג של הצגה ללקוח. נכון, ואני רוצה לתת פה שני רפרנסים חשובים. הראשון הוא גילי ליפץ, האדיר, שהיה פה אני לא זוכר כבר איזה פרק, 30 ו... אני נבדוק אחד. אחד השלושים, כן? נשים אותו בביו. שדיבר על... מנהיגות שירותית. על מנהיגות שירותית, כן. ושם הוא מדבר על מונח שירות בעצם בכל מיני אספקטים של החיים, איך אני בעצם לוקח את המונח הזה ומפתח אותו להרבה אספקטים, כי בסוף שירות הוא בנוי בליבה שלו מכמה... זאת אומרת, מכמה אספקטי ליבה, הייתי קורא לזה, שהם חשובים לכל מערך תקשורת שאנחנו מנהלים בחיים שלנו, בטח ובטח למערך התקשורת שאנחנו מנהלים בתוך הארגון. זאת אומרת, למי שלא הקשיב, שווה להקשיב לפרק Your Voice עם גילי ליפץ, ואני אומר גם, יש מאמר שלך שעלה באפריל 2022, בדיוק על זה. והדבר שני זה Servant Leadership, נכון? מנהיגות שירותית, שזה תפיסה חדשנית לגבי מנהיגות, המנהיג הוא בעצם, או המנהל, המנהיג בתוך הארגון, או המנהיגה, הם בעצם נותני השירות לאנשי הארגון. זאת אומרת, זה משנה את כל התפיסה, מתפיסה נכון. עוצמתית, כוחנית, לגישה שהיא הרבה יותר, זאת אומרת, העוצמה מאפשרת. באה ממקום אחר, יותר מאפשר ויותר רך. אתה רוצה לדבר קצת על רמת התלות? קדימה. רמת התלות ההדדית והצורך לשתף, אני לא רוצה להגיד שיתוף פעולה, אני רוצה להגיד פעולה משותפת, אפקטיבית, בין מחלקות, בין יחידות ארגוניות, בין גורמים שונים בתוך ארגון, היא מאוד משפיעה על היכולת של ארגון לצמוח ולצמוח בריא. הצמיחה מבוססת על היכולת לסנחן את המערכות, לתקשר בריא, לדבר, לשים את הדברים, להניח את הדברים על השולחן. ואני אגיד כאן שאנחנו רואים כמה בעיות יש וכמה אתגרים יש לארגונים בנושא הזה של תקשורת בין צוותים ומחלקות. זה פשוט, זה בכל ארגון,
אנחנו רואים אינטריגות, אנחנו רואים ויכוחים. זה גם דברים שמאוד קל לפתור אותם, אם יודעים להכין, לייצר תשתית מסוימת. אבל כיוון שזה נושא ענק, שאנחנו נדבר עליו המון, ואנחנו גם רוצים לעשות עכשיו ביסים קטנים של הפרקים האלה, אני חושב שנכון שנתמקד בתוך ניסומי, שיכול לסייע לשינוי התפיסה הניהולית בהקשר של שירות. אם אני רוצה לתת את זה בשלושה כאילו צירים כאלה, אז מה עם הפעולות וההתנהגויות שמציגות גישה שירותית בארגון בכלל, וניהולית בפרט? הנקודה השנייה שאני רוצה שנדבר עליה זה, מדוע קשה לנו לעתים להתאפס כאנשי שירות? למה יש לנו רתיעה מהדבר הזה? מה, לא, אני שירות? מה, אני נותן לו שירות? אני מפתח. נכון. ואולי גם כמה עצות איך לשפר את זה בארגון שלנו. אז זיו, אני אבקש ממך, מה הם האספקטים החשובים ביותר של שירות? או איזה התנהגויות בעצם מאפיינות, מנהלים ומנהלות שירותיים? מעולה. אז אני אגיד עכשיו את האספקטים, ואז אנחנו גם נבין כמה האספקטים האלה קשורים בסופו של דבר. לא מזמן העברתי סדנה, ואז דיברנו על תקשורת אפקטיבית ועל איך להעביר משוב. על ארבעת השלבים של הפידבק, ואז אחד המנהלים אמר, הוא צחק, אז שאלת אותו, למה אתה צוחק? אז הוא אמר, כי זה רלוונטי גם לאופן שבו אני מדבר עם אשתי. אז הדברים האלה בסוף... אגב, זו אמירה שמבטיחה שהוא יישם יותר את מה שאנחנו... אז הדברים האלה בסוף הם עמוקים וקשורים הרבה יותר באמת גם לתקשורת, ולכן, ואז בטוח שהם גם קשורים לארגון. אז אני אדבר על הדבר ראשון, זה הקשבה והבנת צורך. אוקיי, אם אני איש שירות... ההבנת צורך קשורה להקשבה. נכון. אם אני איש שירות, ואני בא לתת לך שירות, לא משנה אם אתה לקוח שלי, או אם אתה חבר שלי, או אם אתה עובד בארגון שלי. אם אני עמית בצוות, או אני בצוות מקביל, נכון. או אני מישהו בגילדה. נכון. אז אני צריך להקשיב לך למה אתה צריך, ומתוך ההקשבה, לפצח את הצורך שלך. אם אני לא אקשיב לך, אם אתה תגיד דברים ואני לא אקשיב, ואני רק אהיה בתוך המיינד שלי, בלופים שלי ביני לבין עצמי, אני כנראה לא אבין מה הצורך שלך. ואז אתה תרגיש שאני לא מקשיב לך. אגב, הרבה פעמים רואים את זה, אני חושב שזה היה בשבוע שעבר, שהייתה ישיבה בין אנשים מהמוצר לאנשים מהפיתוח, רצי צוותים, וישיבה שמטרתה לסנחרן, ואז הם דיברו ביניהם ועצרתי אותם, ואמרתי, הקשבת? מה זאת אומרת? הקשבת למה שהפיתוח אמר? הוא לא אמר לך לא. לא, הוא אמר, לא, הוא לא אמר לא. הוא אמר שזאת התחולה, והוא צריך עזרה בלהחליט מה ביחד איתך. זאת אומרת, הוא רוצה לעשות את מה שאתה רוצה. עכשיו, העצירה הזאת, הקשבת? אם מקשיבים, באמת אפשר לנסות להבין מה צריך. נכון. אוקיי, ואיפה אני יכול לתת יד, איפה אני יכול לעזור? כי בסוף, המטרה של שתי יחידות ארגוניות שעליהן מדובר, או שלושת היחידות ארגוניות, או מה שקורה בצוות, היא מטרה משותפת. נכון, וזה דורש ממני, בסוף לשים רגע בצד את האג'נדה שלי, ולנסות באמת להיכנס לנעליים שלך, ולהבין מה אתה צריך ומה אתה רוצה. זה הקשבה אמיתית. האספקט השני זה סבלנות. אני צריך להיות סבלן. אם עכשיו אתה פונה אליי, ואני... לא, אבל זה תיקה דחוף. אבל זה דחוף, זה דחוף, אני חייב את זה עכשיו, הבטחנו על לקוח. נכון, אז אני יכול להגיד לך, אוהד, שומע אותך, מקשיב לך, יודע שזה דחוף, אבל כרגע יש לי בתיעדוף דברים אחרים, בוא נראה איך אנחנו פותרים את זה, בוא נראה מתי אני יכול כן לבוא אליך ולעשות את זה אולי בערב, אולי מחר. זאת אומרת, סבלנות זה בסוף מה שאנחנו משדרים, זה מעבר אפילו למילים שאנחנו אומרים, זה איך אני מגיב לך. עכשיו, אם אני איש שירות טוב, אני צריך להראות לצד השני שהוא לא מוציא אותי מכליי, ואני בסנטר שלי, והכל בסדר והכל טוב, ואם גם עכשיו האינטראקציה הזאת מפריעה לי קצת, אני בשליטה. דרך אגב, כשאני נשאר בשליטה כזאת, הצד השני, זה נורא מרשים. כאילו, וואלה, אני רואה שהוא עמוס, באתי אליו, והוא הגיב לי יפה. זה גם מרגיע. זה ממש מרגיע, וזה אספקט מאוד מאוד חשוב. הדבר הבא זה גמישות. אתה רוצה להרחיב על זה? אני נראה לי שעל גמישות ניהולית אנחנו נעשה פרק נפרד, אבל בגדול זה היכולת לחשוב על הדברים מכיוונים אחרים, להסתכל בצורה שונה, לזנוח איזשהו דפוס או איזשהו דינמיקה קבועה. לא, הוא תמיד ככה, הוא... אז הגמישות שלנו היא היכולת להגיב למציאות משתנה בדרכים שונות ממה שהגבנו קודם. נכון. אבל אני באמת חושב שנקדיש לזה... כן, וגם, אבל בשירות, אני אוסיף עליך, זה גם לתת לפעמים פתרונות או מענה. אנחנו הרי מבדילים בין פתרון למענה. זאת אומרת, איזה חלופות אני יכול להציע אם אני לא יכול לתת את הפתרון שהוא רוצה. נכון, אולי נחשוב על משהו אחר, נהיה יצירתיים. שוב, זה גם מאוד מרשים את הצד השני שאני מביא שולף משהו מהכובע שהוא דווקא לא הפתרון הגנרי הרגיל.
הדבר הבא זה מקצועיות. אין פה יותר מדי מה להרחיב, אבל ברור שאני כאיש שירות צריך להראות מקצועיות. דרך אגב, מקצועיות גם מתקשרת לכל שאר הדברים שדיברנו. אני צריך להכיר את המטריה. אני יכול להיות מאוד מקצועי על הקוד או על המוצר, אבל אם אני מתנהג בחוסר סבלנות ואני קצר ואני צועק על אנשים, זה גם מוריד מהערך של המקצועיות שלי בסוף כלפי. זאת אומרת, הרכיב של שירותיות, של מקצועיות, נמצא גם בתוך הנושא של שירות. זמינות. זמינות, אני חושב שזה משהו שנכון לומר ולסייג, כי זמינות זה לא אומר שבכל רגע אפשר לפנות אליי, כי אז אני לא יעיל ולא אפקטיבי. אבל אני יכול להגדיר למשל כמנהל לחברי הצוות שלי, שתקשיבו, בין 9-11 זה שעות שאני מתרכז, כל הדברים שאתם רוצים, ב-11 יש חצי שעה של הקטע מומחה. אחר כך אנחנו אוכלים צהריים, אחרי ארוחת הצהריים עוד פעם אפשר, זאת אומרת, אני מייצר את הסלוטים בתוך המקום שאני זמין. עכשיו ברור שאם זה משהו מאוד דחוף, אני אומר להם, אם זה קשור לזה, ואם זה קשור, עכשיו גם כאן זה עניין, אני אתן סתם דוגמה מעולם המילואים, כשמביאים איש מילואים, אם אתה רוצה שהוא יהיה זמין אליך, אתה צריך להתעסק איתו. זאת אומרת, אם אתה מביא כבר איש מילואים, תדאג שהלוז יהיה תפור כל כך טוב, כדי שהאיש מילואים ירגיש שאתה זמין בשבילו. נכון. אני קשר את זה, מה שאמרת עכשיו גם לשקיפות, שזה גם אחד האספקטים החשובים. להיות שקוף עם הצד השני, מתי אני כן יכול, מתי אני לא יכול, מה כן יש, מה אין, מה כן ביכולתי, מה לא ביכולתי. זאת אומרת, ככל שהשיח הזה יהיה, זה משתף, תיאום כן. ציפיות, ככל שהוא יהיה על השולחן כמה שתיים מוקדם, כך יהיה לנו הרבה יותר קל גם אחרי זה לצלוח את כל התהליך הזה של העבודה המשותפת. דילגת אבל על הזמן תגובה מהיר, וגם כאן הוא טריקי. כי זמן תגובה מהיר... הייתי אומר זמן תגובה אידיאלי יותר מאשר מהיר. אני חושב אבל שהרבה פעמים זמן תגובה, שאנשים מתייחסים לזמן תגובה, הם חושבים על הפתרון. עכשיו, אתה מבקש ממני משהו ואין לי פתרון, אבל יכול להיות שאני יכול לתת לך מענה. אוקיי? אתה אמרת לי משהו, לא עוד הגעבתי, ואני אומר, תקשיב, אני חושב על זה. אם אני עדיין אחרי 4 שעות אין לי פתרון, אני יכול לשלוח לך מייל ולהגיד לך, זיו, אני עדיין חושב על זה, זה אצלי במשימות. זאת אומרת, זה תגובה. זה לא חייב להיות שאני אפתור את כל מה שעשית, אבל אני כן מגיב, אתה מרגיש שאני איתך בתוך הדבר הזה. לגמרי. ואחרון זה הנושא של פרסונליזציה, של פתרון או של מענה. תבהר. בסוף, הבן אדם בצד השני רוצה להרגיש שתפרתי את הדבר הזה בשבילו. זה שלו. זה למידותיו. זה למידותיו, בדיוק. גם אנחנו, אני יכול להגיד כחברת ייעוץ, אני ארים לנו רגע, כשאנחנו באים לארגון, אנחנו לא באים, הנה זה התוכן, הגנרי שאנחנו מעבירים לכל הארגונים. לא, אנחנו עושים מבחון, אנחנו בודקים איפה הצווארי בקבוק, איפה האתגרים. איפה כואב להם. בדיוק, ולזה אנחנו מתאים את התוכן והפתרונות הספציפיים. לא רק זה, גם את הדוגמאות אנחנו מתאימים לתוך הארגון. נכון, ואז הסיכוי שהפתרון יהיה גם יותר יעיל ואפקטיבי, הרבה יותר גדול, וגם הצד השני מרגיש שבאמת נתפר לו משהו שהוא למידותיו, כמו שאתה אומר. הוא מקבל, אגב, באמת שירות. לגמרי. ונגיד, נוסיף ונגיד, על כל האספקטים האלה שברגע שהם לא מתקיימים, אנחנו נראה אינטריגות, אנחנו נראה איפשהו את הבעיות מתחילות לצוץ מעל פני השטח, וחשוב, ומאוד גם צריך לשים דגש, על זה שהאנשים שלנו, גם האנשים שאנחנו בוחרים לארגון, יהיו כאלה שיש להם את האספקטים האלה. זאת אומרת, אתה אומר מראש, כשאני רוצה לאתר אנשים נכונים, ואני ארגון שמקדש את השירות, וחושב שגישה שירותית, וגישה של ביחד, ושל שיתוף, ושל עבודה מאוד צוותית, אז אני צריך לחפש אנשים עם מאפיינים כאלה, נכון? נכון, יותר מזה, הארגון שעבדנו איתו, שהחליט שהוא חורט על דגלו, מעלה על נס את הנושא של שירות. בתוך הערכים, הוא מחליט שהם שמים את הנושא של שירותיות, ואיך בעצם אנחנו מתחילים לבנות תהליכים ארגוניים עכשיו, שקשורים לערך הזה. איך אנחנו בוחרים אנשים שהם מתאימים לערך הזה, איך אנחנו מכשירים אנשים בהתאם לערך הזה. אני מסכים איתך עם הנושא של איתור וגיוס, אבל שאני עכשיו ארגון, ויש גם אנשים שלא תופסים את עצמם כשו. אני רוצה, אני כמנכ״ל, או אני כמנהל, מנהל פיתוח ארגוני, או מנהל את ה-HR, או... אני רוצה עכשיו להתחיל להטמיע את הגישה השירותית. יש מלא אנשים שיגידו, אני לא רוצה לחשב שירות, מה נראה לך? אני במחקר, אני באלגוריתם, אני הקצפת שבדובדבן. אז העברתי... דובדבן שבקצפת, סליחה. כשהעברתי סדנה בחברה שאנחנו עובדים איתה, ואמרתי ש... תקשיב, אין חברות שאנחנו לא עובדים איתן. תמיד אנחנו עוברים סדנות בחברות שאנחנו עובדים איתן. לא, אז זה קפצת לי עוד דוגמה. אז אחת ה... אמרתי שהנושא של שירות הוא מאוד חשוב. דיברנו על שירות, על שירות, על איך המחלקה הזאת יכולה לתת שירות יותר טוב למחלקות אחרות בארגון, כי זה אחד גם האספקטים שעלו. וזה הקפיץ מישהו. אז כן, אז מישהו אמר, אבל אנחנו לא אנשי שירות. ואז מה הם אמרו? אנחנו enablers, כאילו, אנחנו כאלה שמאפשרים. אנחנו לא...
אז אתה יודע, כל אחד יבחר את השם שלו, אותי זה לא מעניין, העיקר שהאספקטים האלה ושהמימדים האלה שדיברנו עליהם, יוטמעו בתוך העבודה. עכשיו, ארגון יכול להחליט, כן, שהוא רוצה לגייס, אני מוכן לגייס מפתח אולי עם פחות ניסיון, עם פחות קצת ידע, אפילו עם פחות קצת כישרון מקצועי, אבל שיש לו את היכולות האלה, שבעצם מאפשרות, פותחות לנו כארגון, את היכולת באמת לעשות את הגישור הזה, היותר טוב בין מחלקות, הסינכרון הזה בין מחלקות. השאלה, למה אנשים נרתעים מזה כל כך? כי בסוף, אם אני מחלקת פיתוח, אז אני נאתר לבקשות של המוצר, ואם אני מוצר, אני נאתר לבקשות של הזה, ואם אני מנכ״ל, אני פותר את ה... זאת אומרת, כולם נותנים שירות אחד לשני. אז למה יש אנשים שנרתעים מהדבר הזה, שהם רואים בזה משהו שהוא פחיתות כבוד? למה? כן, כאילו... אני חושב שנוצר, כמו שהתחלנו ואמרנו, שנוצר איזשהו, כאילו, מיתוג כזה, לאורך השנים, ששירות זה בבתי מלון, או שירות זה בסוכנויות רכב, או שזה ב, לא יודע, בנציגים של הוט שמתקשרים, וזה לא נכון. אגב, זה אפילו בבית. אנחנו הרי עורכים את השולחן לילדים, ואנחנו מכינים את האוכל, אנחנו כל הזמן עוסקים במתן שירות, וזה נראה לנו בסדר וטבעי. גם בעבודה זה אמור להיות משהו שהוא מאוד מאוד טבעי. בואו נחזור לנושא שרצית, אז איך אנחנו משפרים את הרעיון הזה של אנשי שירות. אז אני חושב ש... בוא נדבר על כמה אספקטים שלאורם אנחנו יכולים לפעול וליישם. אז קודם כל, אמרנו, דיברנו על זה, ואני שוב ינחיח את זה, הנושא של גיוס אנשים. כן, אנחנו יכולים להחליט כארגון שאנחנו שמים את זה בפרונט. אנחנו רוצים לגייס אנשים שהם... יש להם את האספקטים האלה. ואנחנו לא רוצים לגייס אנשים, אנחנו רוצים... להימנע, לצמצם את האנשים. שיש להם מאפיינים עם פחות שירותיים. נכון, ודרך אגב, אם יש בארגון אנשים שאנחנו יודעים שהמאפיינים שלהם הם פחות שירותיים, והם פחות תקשורתיים, ופחות יודעים לתת את המענה הזה, אנחנו יכולים לשים אותם בתוך, אתה יודע. שיש בהם פחות ממשק עם... וכן, בנקודות, בפוזיציות בארגון, שיש להם פחות ממשק עם אנשים אחרים, ובכוונה לכוון אותם לשם, וככה למנוע, כן. למנוע אינטריגות מיותרות. הדבר הבא זה הכשרה, ואני חושב שהכשרה... שאגב, היא נכונה גם למגויסים החדשים, והיא נכונה גם לאנשים קיימים, שאני רוצה לשנות גישה בארגון. אני צריך לדבר את זה, אני צריך להראות את זה. נכון. ואנחנו מעבירים סדנאות, לא רק סדנאות שקשורות לשירות, לא רק לאנשי מחירות. אנחנו מעבירים גם סדנאות לאנשי שירות. ובעיקר למנהלים, כי מנהלים הם נותנים המון שירותים. נכון, וגם לעובדים, וזה יכול להיות גם בצוותי פיתוח ובצוותי פרודקט ובצוותי ביזנס דבלופמנט, לא רק כלפי הלקוח. אגב, הם יכולים להכניס מדדים בין צוותיים שמודדים את סוג השירות שמקבלים ממחלקות אחרות. לגמרי. הקדמת את המאוחר. משוב והכוונה... זאת אומרת, אני יכול עכשיו כמנהל לתת לזה משקל במשוב שאני נותן. נכון. אני יושב איתך, אני אומר לך, היי או עד, בוא נדבר על הריבון האחרון, החציון האחרון, ובוא נראה איך היית גם באספקט השירותי הזה, כמה אינטריגות היו לך, עם, זאת אומרת, לא לדבר איתך רק על הצוות שלנו, איך היית בעבודת צוות פה, אלא גם איך היית בעבודת צוות, קרוס צוותית בתוך הרגות. בניתי עכשיו לכמה שאלות למנהל שנכנס לתפקיד, בארגון שחווה משבר מאוד גדול, ואחת השאלות הקבועות שיש ברעיונות שלו אחד על אחד, וגם בסקר שאנחנו עושים, זה עם מי הכי כיף לעבוד, למי הכי קל לפנות ולבקש עזרה, וכל הרעיון היה להראות את מי הם האנשים שבאמת הם מאוד מאוד שירותיים. עכשיו, כשעשיתי את זה, זה היה כדי לבדוק חלק מהדברים בארגון, היום זה מתחבר לי לפרק שאנחנו מקליטים. לגמרי, אתה רוצה לדבר על הדבר הבא, ממשקים? כן, אם אנחנו מגדירים ממשקים... אתה אוהב ממשקים. אני חושב שבסוף ארגון הוא אסופת ממשקיו. כאילו, כן. זה הרי תקשורת בין. ככה הדבר הזה עובד. אם אני רוצה שארגון יעבוד כמו, תמיד אומרים, מכונה משומנת, מכונה משומנת, כל רכיב בתוך גלגל השיניים יודע להיכנס במדויק לרכיב השני כדי להפעיל את הדבר הזה מגלגל גדול לגלגל קטן, וככה אתה משנה את הכוח ואת האנרגיה. אז אני חושב שבממשקים אפשר לקבוע... כמה זמן לוקח מהרגע של, לא יודע, מחלקת מחקר או אלגוריתמים, מעבירה משהו, ומחלקת הפיתוח אומרת אם זה בר ביצוע או לא בר ביצוע. מה איכות הביצוע? מה איכות הדבר? כאילו, אנחנו יכולים לקבוע מדדים, ממש SLA. כמה זמן לוקח לתת מענה למישהו מהמחירות או מה-customer success? כמה זמן לוקח לעשות, אם אנחנו קובעים את הדברים האלה, מאוד קל לנו לבוא ולמדוד אותם בשביל לשפר. כיפה, הרבה פעמים נוצר הפקק, בזה ששלחתי משהו למחלקה אחרת או לצוות אחר, ו...
אין תגובה. נכון. אפילו לא תגובה של וואלה, קיבלנו, אנחנו עובדים על זה, נחזור אליך, כלום. נכון. וכמה פעמים שמענו על מנהלים של, כן, הוא שלח לו את את הקוד הזה לקוד ריוויו, הוא שלח למחלקה נכון. ההיא את זה ל-POC, וזה נעלם, לא שמענו מאותו בן אדם מאז. נכון. ושם מתחיל התסכול, ולכן SLA זה דבר שהוא מאוד מאוד נכון. דרך אגב, ממשקים, אם אנחנו שנייה מרחיבים על זה, לכל שלב, דיברנו על זה גם בפרק של המבנה הארגוני, לכל שלב בארגון נכון להתאים את הממשקים האפקטיביים והנכונים. ממשקים טובים בין מחלקות, הם בסוף, כמו שאתה אוהב להגיד, זה מכונה משומנת כזה, זה הופך את את כל הארגון לאיזושהי מכונה שעובדת. ריקוד. כן, בצורה שהיא... יש צעדים כאלה שאם אני מפספס... שהממשקים הם הרעיים וזמניים וחולפים כאלה, ופעם כן ופעם לא, אין את זה, אין את הסדר. אגב, שהממשקים הם כאלה, אין זמן לעשות את המשוב, ואין מקום לעשות את ההכשרה, ואין הרבה יותר קשה... לגמרי. הדבר הבא זה מדידה. כן, בכל הכלים. כן, אפשר למדוד. בוודאי שאם אפשר למדוד שירות לקוחות מחוץ לחברה, אפשר למדוד גם שירות לקוחות. אפשר וצריך. בתוך החברה, והייתה חברה אפילו שעבדנו איתה וקראה למחלקות בתוכה לקוחות. כאילו, כן, אנחנו מחלקת האלגו והפיתוח הם הלקוחות שלנו. אגב, גם מנהלים, בסוף הם נמדדים על השירותים שמסוגלים לספק לעובדים שלהם, פיתוח אישי, פיתוח מקצועי, פיתוח ניהולי, הקפדה על... כל הגישה של שיטת אים היא גישה שמתעסקת במדידה. עכשיו, המנהל נמדד על היכולת שלו להביא לשיפור ביצועים באנשיו. נכון. זה באמצעות הספקת שירותים שלהם, שירותי ידע, שירותי הכוונה, מנטורינג, לא חסר. ולמה אנחנו אומרים מדידה? למה חשוב לנו לתת על זה את המשקל? כי הרבה מנהלים ומנהלות שתגיע אליהם יגידו לך, כן, אני מחלקה שלי, שירות שלה מדהים. כן. אנחנו תותחים, כולם מבסוטים. ואז אתה שואל את הקבוצת השווים שלו, את העמיתים שלו, בוא עזוב, אנחנו מעדיפים להעביר להם את הפתק מתחת לדלת כדי לא לפגוש אותם. לגמרי. אז עם סקרים ארגוניים ומחלקות, ארגונים ששלמה, מחלקות HR יכולים לעזר גם ב-HR בדבר הזה, למדוד את האספקטים. וגם הבלתי פורמלי. זיו, בוא לשאול, תגיד, איך השירות שאתה מקבל ממני? נכון. יש לזה הרבה ערך לשיחות החצי מסדרון האלה. לגמרי. צריך להגדיר שהמדדי ההצלחה האלה, הם לא רק של הפרט, הם גם של יחידות ארגוניות, הם גם של צוותים ומחלקות, והם גם של תהליכים בתוך הדבר הזה. לגמרי. הדבר האחרון זה ערכים. שזה בעצם גם הדבר הראשון. נכון. יש ערכים, אם אנחנו ארגון שרוצה, שתופס מעצמו ארגון רציני, ורוצה לעבוד עם ערכים, מה שדבר מאוד מומלץ. נכון. אנחנו גם יכולים להמליץ על חברת ייעוץ, שזה ההתמחות שלה. אז יש ערכים, כמו למשל פרטנרשיפ, אוקיי? שקיפות, טרנספרנסי. יש כל כך הרבה ערכים. משפחתיות, שייכות, אנושיות, okay. כאילו יש המון... נכון, שהם יכולים להיות אלה שהם הפרונט של הנושא של השירות בתוך הארגון, ועליהם אפשר לבנות תהליכים שהם שירותיים. כן. ואלה הפרקטיקות, ומה שחשוב לנו בעיקר להעביר במסר, ששירות... בסופו של דבר, זה לא מילה גסה. להפך, זה מילה... צריך לחבק את זה. צריך לחבק את זה. ואגב, כשאני נמדד על זה, אני גם חושב לא רק מה צריך לעשות, אלא איך אני צריך לדבר את זה. מה זה אומר? כי הרבה פעמים אתה אומר, מה אתה רוצה? זה הצלחנו, עמדנו ב... כן, אבל הצורה. כשאני נמדד על שירות, ושאני חושב כמנהל וכעובד, שאני נותן שירות, אני עושה את זה בצורה אחרת. כי אני מתייחס אליך כאל מישהו שהוא... לקוח שלי, כי אני מישהו שאני רוצה שהוא יהיה שבע רצון. אני לא רק רוצה לספק לו את המוצר, אני רוצה שהוא יהיה מרוצה ממה שאני נותן. עכשיו תחשוב, זה משנה את כל השיח שיש בין המחלקות, שזה בדרך כלל החלפה של חרוזים אדומים. לגמרי, ואני רק אגיד לסיום, וזה יהיה השורה, הבטם ליין של הדבר הזה, זה ששירות בסוף, זה לא בשביל היופי, זה בשביל גם הפרודוקטיביות. נכון, בסוף ארגונים שמטמיעים את הדבר הזה, הם ארגונים יותר פרודקטיביים, יותר אפקטיביים, נכון. יותר מסונחרנים, הכל עובד בצורה טובה. יותר קל לייצר חיבור, כי אנשים יותר כיף להם להגיע למקום עבודה ש... נכון. זאת אומרת, ההצלחה העסקית בסוף מאוד, מאוד מחוברת לדבר הזה. אז אני אגיד שמי שהקשיבה או הקשיב לנו עד כאן, אנחנו ממש נשמח שתדרגו אותנו בספוטיפיי, באפל פודקאסט, בכל שאר יישומוני העסקתיים הקיימים, תלחצו על מעקב, כדי שאנחנו נגדיל את החשיפה שנגיע לעוד מנהלים ומנהלות ונשפיע על עולם העבודה.
למי שרוצה לקרוא ולהעמיק, אפשר להיכנס לאתר שלנו, imtec.co.il. זיו אלרון, תודה רבה על פרק נפלא ואחלה שירות. אז עד כאן, ונתראה בפרק הבא. להתראות. ביי ביי.